באמצע הלילה, בקור בדממה, האורות מהכפר שטפו את האדמה. בצליל מסתורי כמו לקוח מסרט, הקפיד סודה, וכך היא אומרת: שלום שי, אשמח לעזרה. חיפשתי בכל חנות, בכל פינה, את הספר עידי לשחיטה. הבת שלי, הבן שלי, החברה, האחות, רוצים למתנת יום הולדת חידות. מחורזות ב4 שורות שרומזות על חפצים קסומים, סיטואציות ודמויות, מהסדרה הקסומה שנתנה לנו רולינג. אז בבקשה תדפיס עוד מהדורה, ואני אשמח להדפיס בששון ושמחה, רק צריך מספיק כסף מראש להדפסה. אז פתחתי הדסטארט לשבוע בלבד, שבוע שכבר האם תהיה עוד מהדורה רביעית של רידל איש חידה. אל תחכו לרגע האחרון, כי זה הרגע האחרון. כנסו, תמחו, בשביל הארי, בשביל רון, בשביל למלא סנטימטר נוסף בארון. אז קדימה, כנסו ללינק והזמינו.